זה הדבר הכי טוב, הדבר היחיד הטוב בערך ששמענו בחדשות מאז השבעה באוקטובר, מאז השבת השחורה. חילוץ ראשון של חטופה בעזה במבצע צבאי נועז בעורף האויב, בעורף החמאס. עם ישראל היקר, אנחנו מודים לכולם על התפילות והתמיכה. אורי שלנו חזרה הביתה, ועכשיו התפילות עם שאר חטופים והנעדרים, וליבנו עם כל המשפחות. גם ביום שאחרי, שמחה אדירה היום בבית משפחת מגידיש בקריית גת. בפעם הראשונה, האמא מגי יוצאת אל המצלמות הרבות, ובהתרגשות גדולה, התרגשות מובנת כל כך, אומרת בפשטות, תודה. תודה לך בורא עולם, אין עוד מלבדך. תודה לשבק, תודה לצהל ולכוחות הביטחון. תודה לכולם, עם ישראל הוא עם לנצח. זה היה מבצע נועז תוך כדי לחימה, מבצע שהובילו לוחמי היחידה המבצעית של שירות הביטחון הכללי. מהרגע שהורי מגידיש תועדק בידי חמאס, נחטפת עם חברותיה התצפיתניות במפקדת החציבה הצפונית בנחל עוז, בשבת השחורה, אף אחד בשבק לא עצם עין. בימים האחרונים הושגה פריצת הדרך המודיעינית על מיקומה של אורי אי שם בעזה, את האישור למבצע נתן ראש הממשלה. שלשום בלילה, לוחמי היחידה המבצעית של השבק הגיעו למקום החזקתה של אורי בידי מחבלי הנוחבה, הכוח המיוחד של החמאס. בקרב העיריות עם מחבלי החמאס הייתה ידם של לוחמי השבק על העליונה. המחבלים או נהרגו או נפצעו, אורי חולצה בלא פגע מעזה וללא נפגעים בקרב לוחמי השבק. מהרצועה הובא אורי לבית החולים סורוקה בבאר שבע לפרוטוקול הטיפול הרפואי לחטופים המשוחררים שהופעל בפעם הראשונה. מבית החולים הובא אורי למתקן של שירות הביטחון הכללי. שם היא פגשה לראשונה את המשפחה שלה שחיכתה לה. אורי מגידי שהייתה במתקן השבק 12 שעות ארוכות, מנוחה, אוכל ויותר חשוב מהכל, תשאול מעמיק שבו התצפיתנית, תוראית בצהל שנמצאת זמן קצר בצבא, סיפרה את כל מה שהיא יודעת על בוקר החטיפה בשבעה באוקטובר וגם על מה שקרה אחרי השבעה באוקטובר, כאשר המאמץ המודיעיני והמבצעי כמובן הוא להגיע לחטופות וחטופים נוספים. גורמי ביטחון בכירים אומרים לנו היום, אורי מגידיש זכרה המון פרטים, היא נתנה המון מידע. אורי דיברה, שוחחה, היא עשתה את זה בצורה מדהימה, באופן מדהים של גם הבא, הזיכרון וכן הלאה. אנחנו לא נחשוף שום דבר פה. זה מידע שאנחנו צריכים להשתמש בו ונשתמש בו ככל שנידרש. הרמטכ"ל הרצי הלוי וראש השב"כ רונן בר, שפיקדו אישית על מבצע החילוץ מחמ"ל המבצעים המיוחדים של השב"כ במרכז הארץ, באו למתקן השב"כ לפגוש את אורי. תודה רבה רבה לכם שחילצתם אותי, אמרה אורי מגידיש לרמטכ"ל ולראש השבק, אבל עכשיו אני מבקשת שכמו שחילצתם אותי, תחלצו את החברות שלי ואת החטופים האחרים. בצילומי החמאס נראות התצפיתניות נחטפות ביחד, אולם אורי מגידיש הוחזקה לבדה, ולכן גם שוחררה לבדה. לכן הערכה היא כי חמאס מפריד כמה שיותר בין החטופים כדי להקשות על צהל ושבק בשחרורם. ברוך שובך הביתה אורי. אני מברך את השב"כ ואת צה"ל על ההישג החשוב והמרגש הזה, הישג שמבטא את המחויבות שלנו להביא לשחרור כל החטופים. במערכת הביטחון הייתה בהתחלה מחשבה לשמור את החילוץ של אורי מגידיש בסוד. הוא פורסם רק אמש בערב, מתוך הבנה שרבים רבים במשפחה, בחברים, בקריית גת, כבר ידעו שהיא שוחררה. מצבה הרפואי של אורי מגידיש טוב, חמאס שמר עליה היטב לאחר החטיפה. כלקח ממסיבת העיתונאים המבולגנת של יוכבת ליפשיץ באיכילוב, הפעם ביקשו מאורי, גם שבק וגם צהל, לא לדבר ולא להתראיין. קצינה בכירה בצהל נמצאת מאז הגעתה של אורי בבית המשפחה בקריית גת לשמור. ראיתי אותה, הכל בסדר, ברוך השם. חזרה בשלום. כן, הכל בסדר, תודה רבה. הפעם האחרונה שכוחות הביטחון חילצו במבצע צבאי מוצלח חטוף, הייתה באינטיפאדה השנייה, בחילוצו של נהג המונית אליהו גורל, בשטחים. אני הייתי ממש בסערת רגשות, כששמעתי ששחררו את החיילת. אז הדמעות זלגו, באופן אוטומטי, אני התרגשתי מאוד. אז היה לנו רגע אחד שבו כולנו שמחנו אמש וכולנו היינו משפחת מגידיש לערב אחד, ועכשיו החובה של צהל, של שבק, היא להחזיר.